במה עובד אבא? יד? אבא שלי עובד מחבל. אבא עובד כתיב. אבא עובד מחבל. כתיב. מחבל. כתיב. מחבל. אבא שלי מחבל. אבא שלך מחבל, ברחבה. יד! טלפון, אלק! גולן ברני! كنت مش عارف انهم بيقبلوا عرب هون. اكيد هلا مبسوطين فيك، لا؟ انا اياد من التخنيت للمعارضه الخبراتيه של بيت سفر المدعيين. يوناتان تكير، ده اياد؟ انت نولدت كخا؟ انت نولدت كخا؟ ايه؟ عربي، ده مدبك؟ نو فتحتي دات. تقول لي بالعربي؟ انا بحبك. انا بخي بكاكت. انت ده شاف بام لو رايتي يوناتان سمح كما شو هي ايتها. האם אני שוכח שאתה ערבי? כן, האמת שגם אני. תמיד יהיה מישהו שיזכיר לך את זה. הייתה לי שיחה עליך עם אמא שלי לפני כמה זמן. אז תגידי לי שאת מכורה לסמים, תגידי לי שיש לך סרטן, אבל שלא יבוא יום שתגידי לי שיש לך חבר. רוצה להיות לבד בבית עם יונתן. אני לא אחזיק מעמד. בוא תהיה איתנו. עוד בבקשה. עדנה, את האימא? לחיים.